ביוטיוב. היום תראו איזה משהו שאני רוצה להראות לכם. אז אני אגיד לכם את המקומות שיש במגמה כתיכה שובים וגם במוגובי ובקולוקו יום אחר. אוקיי. כי אז אני צריכה לעשות סיסמה והכל, אבל לא משנה. כי אני לא זוכרת את הסיסמה שלי. אוקיי. קודם, איפה שהיינו בחוץ, בבריכה, טוב, רואים הכל הפוך, קשה קצת. דקה, מה זה? אוקיי. עכשיו אני אראה לכם. קודם זה, הכל רואים הפוך, זה קצת קשה. אוקיי. עכשיו מוגובי. אוקיי. נתחיל. איזה מחשב מעצבן זה. אוקיי. הנה. הסנים לא שלי, אם אתם לא יודעים. לא לתת. אוקיי. אפשר להתחיל. ומוגובי, וסיימנו במקמק. במוגובי יש קצת כמו מקמק. אוקיי. מקום חשוב. איפה שאני הולכת זה מקום חשוב. רק איפה שאני. גם זה. אוקיי. והבית של כולם הוא חשוב, כי בגלל שיש פה מלא דברים, ואנחנו גרים שם. כמו לי את זה. אני אוהבת אותה מאוד. היא בת דקה. אוקיי. ביי יוטיובי.